שלום לכולם, אני דוקטור דוד סגל, פסיכולוג קליני ויועץ ארגוני. והיום אנחנו נדבר על חוסן אישי בימי קורונה. בימים הטרופים האלה כולנו מתמודדים עם הרבה הרבה דברים. חלק מההתמודדויות, החלק העיקרי, הוא במרחב האישי שלנו. אני מציע שנפנה למושג משמעותי, מרכזי, שבהישג ידינו. חוסן אישי. במהלך ההרצאה הממוקדת והקצרה, אתייחס למה, למדוע ולאיך. ההרצאה נועדה להיות פרקטית במידה רבה, אפילו שנדבר על דברים שהם לכאורה מופשטים, כך שהתוכן יהיה מעשי ככל שאפשר. אז בחרתי להתייחס לשאלות הללו שאתם רואים על השקף באופן מרוכז ומקוצר, במיוחד כדי להקל על הזיכרון וכדי שנפיק פרקטיקה מהנושא המאוד חשוב הזה. אז בגישה הממוקדת והמקוצרת, החוסן האישי הוא בפועל תוצאה של יכולת נפשית. כן, יכולת נפשית. היכולת לעשות ולדעת, לדעת ולעשות, מלשון נעשה ונשמע. כדימוי, החוסן האישי מתואר כיכולת לנטר חזרה, מלשון לקפוץ. לנטר, לקפוץ. רק שהקפיצה כאן היא לא פיזית, היא קפיצה מנטלית, היא קפיצה מחשבתית, היא קפיצה רגשית. אנחנו צריכים לנטר כדי לאזן, לנטר כדי לחזור לשיווי משקל. לאזן דרך הניטור. הניטור, כמו שאמרתי כאן, הוא במובן האישי, הנפשי. אפשר לעזור גם לאחרים לנטר. אנחנו לא מנותקים מאחרים. משפחתנו, חברנו, עמיתנו, חשובים מאוד לתהליך הזה של החוסן האישי וליכולת הביצוע של החוסן האישי. מטרת הביצוע, הסתגלות. אז מה זה חוסן אישי? יש הרבה הגדרות, אני אעשה את זה בצורה מאוד ממוקדת. אני אתחיל ממה זה לא. חשוב שנעשה הפרדה בין היכולות להגיב לאירועים שליליים. כלומר, היכולת להגיב ללחץ. כמובן שהיכולת הזאת קשורה לענייננו, אך המיקוד שלנו כאן הוא ביכולתנו להסתגל באופן חיובי לפני, תוך כדי ואחרי תחושת מצוקה או התמודדות עם איזושהי בעיה משמעותית. ישנו בסיס שמאוד חשוב שנדע אותו. החוסן האישי קיים באופן טבעי אצל כולנו. זה חלק מתהליך האבולוציה. זה חלק מיכולת ההישרדות שלנו. אפשר לומר שאנחנו נולדים עם הפוטנציאל ליכולת הזאת. כך שלא צריך להמציא חוסן אישי. לא צריך ליצור אותו יש מאין, או ללמוד אותו מאפס. באופן טבעי, החוסן האישי טבוע בנו ומסייע לנו. בהסתגלות, ביום יום, בהכרח גם במצבים חריגים ביום יום שלנו. אבל כמו יכולות אחרות, ניתן לשפר את היכולת הזאת דרך למידה, דרך התנסות,
במיוחד דרך תרגול, כך שנהיה אפקטיביים בתהליך ההסתגלות. לא חסרים לנו אתגרים היום במרחבי חיים שונים. מרוב שגרה אנחנו נוטים לא לשים לב לכך רוב הזמן, כך שאנו פשוט מאותגרים תוך כדי הליכה. קמים בבוקר, יוצאים לעבודה, חוזרים, הכל תוך כדי הליכה, בלי לשים יותר מדי תשומת לב לכך. אבל כשעוצרים ובוחנים, אנו מזהים בקלות הרבה יותר טובה אתגרים במרחבים שונים. במשפחה, בזוגיות, בבריאות, בעבודה, בפרנסה, בכלכלה ובתעסוקה. אני מדגיש את המילה תעסוקה, כי כאן כוונתי בלהיות עסוקים, כאשר התעסוקה לא מוכתבת לנו, כמו בשעות הפנאי שלנו למשל. מה אנחנו עושים כשיש לנו הרבה זמן ואף אחד לא הגדיר לנו מה לעשות איתו? ואנו במרחבים האלה מסתגלים, שוב ביום יום מסתגלים, לעתים בצורה מיטבית ולעתים פחות טוב מכפי שרצינו. וכן, יש תופעות לוואי למאמצים האלה של ההסתגלות, שברובם מתרחשים באופן אוטומטי וללא מודעות. ותזכרו את הללא מודעות ואת האוטומטי. תוך כדי תהליכי ההסתגלות האלה, אנחנו לא שמים לב או לא מודעים למה שאני קורא הלחץ הנסתר. זהו הלחץ הנפשי, פיזיולוגי, כך שאפילו בזמן שאנחנו מרגישים טוב ואומרים לעצמנו, הכל בסדר, או אומרים לאחרים שצופים בנו ואומרים, הכל בסדר? כן, הכל בסדר. אנחנו לא מרגישים את הלחץ הזה, את הלחץ הנסתר. אנחנו לא שמים לב לקושי הזה, לקושי הנסתר, הנפשי והפיזיולוגי. עמוק בתוכנו מתבצעים, מחוץ למודעות שלנו, תהליכי התמודדות והסתגלות באופן אוטומטי. מבלי להיכנס ליותר מדי פרטים, אפשר לומר שיש לכך מחיר בכל התהליכים שמתרחשים מחוץ למודעות שלנו, יש מחיר. המחיר הוא פיזי והמחיר הוא נפשי. אך ניתן לקבל מה שאני קורא הנחות במרכאות כפולות, או מענקים במרכאות כפולות. איך אפשר לקבל את ההנחות והמענקים האלה? דרך שיפור החוסן הנפשי. ואני מדגיש שיפור, כי כבר אמרתי, יש אותו לכולנו. אז הכל בראש של כל אחד ואחת מאיתנו. סוף סוף יש משהו בשליטתנו. ובמובן החיובי קיבלנו הזדמנות להתייחס לכך בגלל האתגר שמהווה עבורנו ההתמודדות של החברה כולה עם הווירוס. גם אם זה לא בשליטתנו המוחלטת, בכל זאת יש לנו מרחב גמישות גדול בהקשר של השיפור של החוסן הנפשי. אז בואו נשתמש בו. דיברתי על אתגרים, ציינתי שהם ביום יום הרגיל, הנורמלי שלנו, והנה אנו בתקופה שכרגע אינה מוגדרת או מתוחמת בזמן, שבה האתגרים בכל המרחבים האלה שציינתי, חדשים ומורכבים אף יותר ממה שתיארנו לעצמנו.
אנו עשויים לחוות פחד וחרדה, כמובן, דאגה, בעצם הרבה דאגות. חלקנו עובדים מהבית, חלקנו מהמשרד, חלקנו באולפן, חלקנו הוגדרנו כלא חיוניים, אז לא צריך להיעלב כמובן, כי כולנו חיוניים בטווח הבינוני והארוך, אנחנו לא חיוניים לתקופה קצרה מאוד. אנו מתמודדים עם הנחיות והוראות וצווים והגבלות, הרבה הגבלות. אנו צריכים לשמור מרחק, ללכת עם מסכות, להיות צפופים ולהיות לא צפופים. לא צפופים מצד אחד לשמור מרחק, צפופים מצד שני לשהות במרחבי הבית שלנו, במספרים לפעמים גדולים, ולחיות זה בצד זה לאורך זמנים שלא אורגנו להם. ועוד ועוד אתגרים קצרה היריעה. כן, אתגרים. זה לא סתם מושג. לא צרות, אתגרים. לא קשיים, אתגרים. דאגה אינה חולשה. טבעי לדאוג, רצוי לדאוג, צריך לדאוג. הנה מזמינים אותנו לדאוג פעם אחר פעם. ואני רוצה להדגיש את זה. פחד וחרדה וכמובן דאגה אינם חולשה. גם זהירות אינה חולשה. כיוצא מאלה זהירות שלה אנו נדרשים באופן אינטנסיבי היום, יותר מהרגיל, כי ברגיל אנחנו אומרים לילדים, אומרים להורים, אומרים לנו, תיזהר, תשמור על עצמך, אבל אנחנו עכשיו בתקופה אחרת, ולמונח הזה יש משמעות הרבה יותר גדולה. זו אינה חולשה. יותר מכך, דאגה וזהירות הן חוזקות, הן משמרות אותנו. אלא שגם אותן חשוב לנהל. כן, גם את הדאגה חשוב לנהל. גם את ההתנהגות כתוצאה מכך חשוב לנהל. ויותר מכך, אנחנו צריכים לנהל את העולם הפנימי שלנו כולו באופן מיטבי. כדי שההסתגלות שלנו תהיה מיטבית. יש לכולנו נטיות אוטומטיות. כן, אלה שאנחנו לא שמים לב אליהם. למעשה, הנטיות האלה מפעילות אותנו הרבה יותר ממה שהמודעות שלנו מפעילה אותנו. פחד ואי ודאות גורמים לנו לרוב לפיתוח תרחישי קצה. זה קורה באופן טבעי, אוטומטי. תרחישי קצה או תרחישים בקצה. ואפילו אם הצלחנו לא לפתח אותם בעצמנו או להתעלם מהם, מאלו שמיוצרים על ידי המוח שלנו, הסביבה עושה עבודה נפלאה, בלהחדיר לנו תרחישי קצה, כולנו חשופים לחדשות, להודעות, לעזרות, לדעות השונות, לפרשנויות, לנבואות, למחשבות השליליות של כל החברה. אנו לא חייבים להסכים ולקבל את תרחישי הקצה. ברור שאנחנו לא חיים בעולם תיאורטי. ברור שתרחישי קצה אפשריים, אבל גם תרחישים שאינם בקצה אפשריים, ולמעשה הם רבים יותר מבחינה סטטיסטית. אז דברים רעים קורים. השלכות או תופעות לוואי שליליות קיימות, אבל הן לא מחייבות אותנו לפסימיות קיצונית. פסימיות קיצונית,
בהכרח מתחברת טוב עם תרחישי קצה, ולא ייכנס לשאלת הביצה או התרנגולת. אז נכון, אין כל כך לאן לברוח מכל התרחישים האלה שמפציצים אותנו, הן מבפנים והן מבחוץ, תרחישים מאוד פסימיים, אבל אנחנו גם לא יכולים לברוח מעצמנו, וזה לטובה. אנחנו לא יכולים לברוח מהתהליכים שמתרחשים בתוכנו, תהליכים מודעים ולא מודעים, ושוב, זה דווקא לטובה. ויקטור פרנקל, פילוסוף, דיבר על מושגים קיומיים של חירות ואחריות. אז תקראו את זה רגע. אז כן, אנו יכולים לפחות לבחון את הגישה שלנו. כן, בכל מערכת נסיבות. לבחון את הגישה בכל מערכת נסיבות. הגישה היא שלנו. כן, היא מושפעת מגישות של אחרים, מהפצצות של פסימיות קיצוני. אבל בסופו של דבר, הגישה היא שלנו. אנחנו התסריטאים שלה. החוסן האישי הוא בלם הזעזועים שלנו. היכולת לנטר חזרה היא יכולת שמבוססת ומבססת את בלם הזעזועים הזה. אז איך עושים את זה? איך אנחנו יכולים לשפר את היכולת הזאת התבועה בנו של חוסן אישי? יש דרכים מקוונות. אני אתייחס לחלק קטן ושימושי בהם. מודעות וניטור. חשוב ככל שניתן שנשים לב לתחושות שלנו, לרגשות שלנו, למחשבות שלנו. אנו חווים רבים מאלה לאורך היום, מבלי לשים לב למה שעובר עלינו מבפנים. כושר ההסתגלות שלנו קטן, אם לא נשים לב מה עובר עלינו. לידיעה ולהבנה יש ערך גבוה מאוד. באמצעות הידיעה וההבנה, אנו יכולים לתכנן, לדעת איך להתייחס, לפתור בעיות ולקבל החלטות טובות. אז דיברתי על מודעות וניטור. שוב אני חוזר, חשוב שככל שניתן נשים לב לתחושות שלנו. כך אנחנו נוכל לתכנן טוב יותר, להתייחס טוב יותר, לפתור בעיות ולקבל החלטות טובות. ואז כשאנו יודעים ומיודעים, יש משהו שממילא אנחנו משתמשים פה כאן בישראל, גם במקומות אחרים בעולם, בביטוי אין בעיה. אנחנו חווים את הביטוי הזה כאשר אנחנו מקבלים שירות כלשהו כמשהו מדאיג, מטריד. אנחנו לא ממש אוהבים אותו. רק שהפעם אני ממש מתכוון לכך, ואנחנו יכולים כולנו להתכוון לכך. הפעם זה מסר פנימי שאנו אומרים לעצמנו, אין בעיה כי אני יכול. משמע, אני חזק, אני מסוגל, אני יכול להסתגל, אני יכול להתמודד, אין בעיה. כשאומרים את זה פעם אחת זה לא מספיק. אני חוזר לעניין התרגול שהזכרתי בתחילת ההרצאה. התרגול חשוב, הוא מאוד משמעותי. האין בעיה היא משמעותית. יש בכך אופטימיות, ובכלל חשיבה אופטימית או אופטימיות היא חשיבה. כלומר, אנחנו יכולים לנהל את האופטימיות מול הפסימיות, גם אם הפסימיות עקשנית. אתם זוכרים? דיברתי על ניהול, ניהול עצמי, ניהול נפשי,
אני מדבר על אופטימיות זהירה. זה סגנון חשיבה שניתן לאמץ אותו. לא כל הזמן, לא תמיד, הפסימיות תזלוג לנו, הפסימיות היא חלק מאיתנו, הפסימיות היא אולי חלק מהמציאות. אבל האופטימיות הזהירה היא זרז להתנהגות מועילה. האופטימיות הזהירה מושרשת בתקווה. כן, תקווה שלמעשה נגזרת מהמציאות. כי כשמסתכלים על המציאות או בוחנים את מלוא היקפה, יש בה המון חיובי ואולי יותר חיובי מהשלילי. ולכן האופטימיות הזהירה היא לא פנטזיה שנגזרת מהדמיון. היא תקווה שנגזרת מהמציאות. ציינתי שינוי בגישה. אנחנו יכולים לנתח את הסיטואציה, כל סיטואציה, זו שאנו חיים בה כרגע בגדול, וסיטואציות קטנות במרחבי החיים השונים. אנחנו יכולים לנתח את הסיטואציה באמצעות הכלים האלה שהזכרתי, על ידי כך שאנחנו נהפוך את הסיטואציה לנסבלת יותר. כן, זה אפשרי. אולי אפילו יותר מנסבלת. הרבה יותר מנסבלת, הרבה יותר טוב. כולנו מכירים את הביטוי שאתם רואים בשקף, נעשה מלימונים לימונדה. אז הנה ההזדמנות שלנו לתרגל עשיית לימונדה מלימונים. בנחישות ובהתמדה, רובכם יודעים שנחישות והתמדה אלה כלים להצלחה, גם בהקשר הזה של פיתוח החוסן הנפשי שלנו, החוסן האישי שלנו. אנחנו יכולים לפתח שגרות או שגרה שמתאימה למצב, לסיטואציה. רק הפעם, סוף סוף, הנה הזדמנות, אנחנו מתכננים אותה. אנחנו רגילים שמתכננים עבורנו את השגרה, ואפילו אנחנו לא שמים לב לכך. אולי אנחנו מתלוננים על כך, מבלי לשים לב לכך. אנחנו מתלוננים על השגרה שלנו. אוף, נמאס לי. אז הנה ההזדמנות, לנהל את השגרה שלנו, לתכנן אותה. בימי הפסח, זה סוג של חירות. אתם זוכרים פרנקל? כן, החירויות, אחת החירויות שלנו, הגישה, אז הנה הגישה יכולה לבוא לידי ביטוי כאן. אנחנו יכולים לשמור על קשר מאוד קרוב, אולי אפילו יותר קרוב, עם היקרים לנו. כן, להודות לטכנולוגיה המופלאה שמאפשרת לנו מה שלא יכולנו לעשות אם חלילה היינו נחשפים לסיטואציית הקורונה לפני 30 שנה, או אפילו פחות מזה. לא היינו יכולים. איך היינו מתמודדים אז? לא היינו יכולים לראות את הקרובים שלנו. ויש אולי כאלה בקרבכם שזוכרים את הימים שאפילו טלפון נייח, כן, טלפון קווי, לא היה זמין לרוב הבתים בישראל. ועכשיו יש לנו זמינות מופלאה של טכנולוגיה שמאפשרת לנו לעשות דברים שפעם היו בגדר מדע בדיוני, ראינו אותם בסרטים. אז אנחנו יכולים לשמור על קשר עם הקרובים לנו, אולי ההורים המבוגרים שנאלצים כבר שבועות להיות סגורים בביתם, ספונים בביתם. כן, לחגוג את הסדר, זו יכולה להיות הרפתקה מאוד מעניינת, עם מסכים פתוחים, אפילו במהלך היום-יום שלנו, אנחנו יכולים לשנות את הגישה לאיך אנחנו משתמשים בטכנולוגיה לפתור בעיות או לפתור אתגרים שיש לנו. זה מסלול הקורונה לחוסן אישי, ושיהיה חג שמח. להתראות.